מסכת מעילה, דף י"ד, אנחנו מתחילים מהמסירתא דשמיא בדף י"ג עמוד ב, שלוש שורות מלמטה, המשנה האחרונה, כן, שבראש העילה נשאירה נלמד ללא נשמת אברהם בן סימבול, אברהם בנסים אסתר ומיכאל בן אברהם, וכן, ומי עוד? לפני נשמת? בתיה בת מעוברית. מובריד. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות בין החיים לבין הבתים, זיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, ויהודה בן מיכה חנא אומרת המשנה, הקן כן שבראש האילן של הקדש. לא נהנים ולא מועלים. אם יש קן כן בראש אילן של הקדש, אז הקן הזה, אי אפשר ליהנות מהקן הזה, אבל למעול, לא מועלים, אין בזה מעילה. ונראה כמה מגמרא, שאיך מדובר כאן, האם מדובר כאן שהיא עשתה את הקן מעצים של הקדש של אותו עץ, או מעצים מעלמא? שבאשרה. מה הדין לגבי קן כן שבאשרה? יתיז בקנה, אם הוא לא יכול להגיע לקן בידיים שלו, אז לטפס על האילן של האשר הוא לא יכול מכיוון שזה אסור בהנאה אז לכן ייקח קנה, יתיז את הקן ויפול על הרצפה ואז הוא יכול להשתמש בקן הזה. Okay. המקדיש את החורש בן אדם שמקדיש את החורש, הכוונה לוקח יער ומקדיש את זה מועלים בכולו, הכוונה גם בעצים, גם בענפה, וגם בנביאה, הנביאה זה ממש נבל שנביאה משתמשים בזה כדי לזמד את השדות או לגבי האבקה שכשנחתך חותכים את האילן אז האבק הזה שנופל האבק כשנופל גם זה הם מועלים בזה. עכשיו, בואו נתחיל לדבר לגבי העבודה זרה, משם נגיע למשנה שלנו. איתמה, עבודת כוכבים שנשתברה מאליה. מה הדין עם עבודת כוכבים של גוי? אז הגוי צריך לשבור את זה, כדי לבטל את העבודת כוכבים. אבל מה קורה אם הגוי לא שבר את זה, היא נשתברה מאליה? האם מתבטל שם עבודה זרה בבינו או לא? רבי יוחנן אמר אסורה, עליבד <בדרע> הרבי יוחנן זה אסור, עדיין אסור בהנאה, כי הגוי לא ביטל את זה. הרי יש לקיש אמר מותרת, הרי ניבד רש לקיש זה מותר, והגמרא מסבירה את הטעם של שניהם. רבי יוחנן אמר אסורה דלא ביטלה עובד כוכבים. הרי הגוי צריך לבטל את זה, מכיוון שהגוי לא ביטל את זה, אז זה לא יתבטל, ברש לקיש אמר מותרת. אומר רש לקיש, אם העבודה זרה נטבעה מעלה זה מותרת, למה? מימר אמר אותו גוי יגיד, היא גופה לא מצה לדידי, לדידי מצה לי הגוי יגיד, הגוי כבר ודאי שכבר ביטל את זה, למה שהוא ראה שהיא מעבודה זרה שלו, לא יכולה להחזיק מעמד בעצמה, לעצמה היא לא יכולה להגן, עליי היא יכולה להגן, עד כאן. לא, לא, תוספות אומר שלא צריך שיראה את זה, גם אם זה נשבר בנפרד. זה יהיה בליבו ובלב כל אודם. זה בליבו ובלב כל אודם. אין בכלל ספק בדבר הזה. אומר התוספות, סתכל פירוש, העובד כוכבים שעובד איתה, אומר הרי גופה לא מעטה לדידי מאז תביטמיה. אה, סליחה, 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 סליחה. אין כך בידוע שביטלה. מה שהבנים לא יודע בכלל, הוא לא כאן. הוא הלך. מצאת משהו אלוגי, מה הדין? היא גופה לא מצא שם אלה. שלא תישבר. אז איפה ראיתי את זה, י"ד? ראיתי את זה במקום אחר. לא, אבל בכל אופן ראיתי במקום אחר שבעצם זה מתבטל לבד כי הוא גם כן לא ראה את זה, אבל עוד פעם, אני לא זוכר איפה. ראיתי תוספות אבל. אם כן, שכחתי מהתוספת אמר. אז אם כן, בכל אופן אנחנו ראינו כאן מחלוקת בין רבי יוחנן לבין רש לקיש, על איבד רבי יוחנן עבודת כוכבים שנתבשתברה מאליה אסורה, ועל איבד רש לקיש, מותרת. אומרת הגמרא אתי ורש לקיש לרבי יוחנן, מקשה לקיש, לקיש אמר שעבודת כוכבים שנשברה מאליה מותרת, הוא על רבי יוחנן שאומר אסורה, כתוב הכן שבראש האילן של הקדש, אין נהנים ולא מועלים. אם ההקדש לא נהנים ולא מועלים, שבאשרה, אומרת הגמרא מילה, מה מדובר כאן? דאית בר מגופה. הכוונה שהציפור שבר את העצים של האילן שהוא, שנמצא שם, הקן, אם זה הקדש או אם זה אשרה. לענייננו, מדובר מכאן לגבי אשרה. ואז מזה הוא יצר קן, כן, שזה מדובר כאן לגבי עבודה קרובי שנשתברה מאליה, שאז שהוא עצמו לא ביטל את העבודה זרה, ובכל אופן אתה אומר שיתיז, משמע מכאן שאתה יכול לקחת את הקן הזה וזה מותר בהנאה. אומרת הגמרא, מה מיילא, דאית בר מגופה, וקטני יטיז בקנה. אז אם כן, אתה רואה שמותר לגבי עבודת דבר שנשתברה מאליה? אומרת הגמרא, לא, דהייתי עצים מעלמא. על כלומר את הגמרא, שהוא הביא עצים דה עלמא. תסתכל כאן למטה, בשטה המקובצת באות א', הוא אומר, דהי קנאמי דקטני גבי הקדש לא נהנים ולא מועלים? דהייתי מעלמא. היא אמרת בשלמי דהייתי מעלמא, וכן אתה בא קמאללה, בשלמי אם תרצה להגיד לי, שזה אהייתי מעלמא, שזה הגיע מעלמא, אז זה מובן אבל אם זה לא הגיע מעלמא, אז אחד לא מובן. אומרת הגמרא, לא, דייתי עצים מעלמא. שואלת הגמרא, יחי, המאי של הקדש אין נהנים ואין מועלים בו? הרי אם כן, למה לגבי הקדש אתה אומר לי שלא נהנים ולא מועלים בו, אם זה מגיע, ב... אם זה עצים שהייתי מעלמא, תוריד את זה ותהנה ו... ו... מזה. אומרת הגמרא, אלה מדובר כאן בגידולים הבאים לאחר מכן. וכסבר אין מועלים בגידולים. אומרת הגמרא, אלא ודאי חייבים להגיד, אם שמדובר כאן בגדלים ואחר מכן, ולכן הוא סבר שאין מועלים וגידולים, ומשמע מכאן שהשתמשנו באותו עץ, ואם כן השתמשנו באותו עץ, אז משמע מכאן גם לגבי עבודה זרה, השתמשנו בעץ של עבודה זרה, ובכל אופן אתה אומר לי שזה מותר. למה זה מותר? מכיוון שעבודה זרה שנשתברה מאליה מותרת. אומרת הגמרא, אח הנה ימים גם כאן מסתבר לומר. שמדובר מאותו עד, איסא, גדע דעתם דע, מעל, מה אם תרצה להגיד לי שזה הגיע מעץ אחר? אמא יתיז בקנה לישקה למישקה, למה אתה אומר ש... רגע, שנייה אחת, אי אפשר, אפשר להביא מכאן ראייה לעצים שנשתברו. אין. לשם. אין לי פה שום ראייה, לא לכאן ולא לשם. אני מדובר לא... מדובר לגבי גידולים. מה? מדובר לגבי גידולים, אז אין ראייה לשום צד. ולכ... לא, ולכן אם מדובר ש... בגידולים, אני יודע, אבל התוספות אומר ש... התוספות אומר שאם מדובר בגידולים... אז לכאורה, סליחה, אם מדובר בגידולים, אז למה זה מותר לגבי השרה? מה זה? לא, לגבי השרה זה מותר, זה אסור. כי אני בדי רבי יוחנן, עבודת כובע שהשתברה מאליה, אסורה, והגידולים של מחר מכאן זה אסור. גם גידולים אסורים. מה שרש"י דרך אגב אומר, הוא מדבר שם לגבי גידולים, איזה גידולים מדובר גם? לגבי גידולים של הקדש, אבל לא דיבר לגבי גידולים של השערה. מה זה משנה? אז דייניך... לא, לגבי גידולים הבאה מאחר מכאן, לגבי השערה, תמיד זה אסור. מה הגמרא עמדה? מה? חכה, חכה. אומרת הגמרא חנא מסתברא, דייס אלקי דעתך דייתי חייבים להגיד שמדובר כאן מהעצים מעצמו. שאם תרצה להגיד לי, זה הייתי מעלמא, המה יתיז בקנה, לישקל למשקל. שייקח את זה בעצמו, אם זה מגיע מעלמא לגבי עבודה זרה. אמר רבבה, אמר רב יוחנן, לא למד הייתי מעלמא, וכן צריך לתרץ את... רבי יוחנן בא לתרץ. אומרת הגמרא, לעולם, דעתי מעלמא. ומה יתיז, יתיז אפרוחים, אין הכי נמי. באמת זה מדובר, ד, דעתי מעלמא. ומה שרבי יוחנן אומר שיתיז, הוא לא דיבר על הקן עצמו. אומר, מכיוון... שנשבר מגופה של האשרה מדובר כאן, אז כן עצמו ודאי שאסור בהנאה, אז מה זה יתיז בקנה? שאם הוא לא יכול להגיע לאפרחים, אז אין הכי נמי, הוא שיתיז את האפרחים. אבל הוא לא יכול לטפס על האילן כדי להגיע לאפרחים. בשביל מה, אם אתה רוצה להגיד לי את הקן, אתה יכול לראו את הקן, אבל אם אתה רוצה לקחת את האפרחים, לפעמים אתה צריך לטפס על העץ כדי לתפוס את האפרחים, כי אתה מגיע מלמעלה. אמר לרב יעקב לרבי רמי האפרחים, כאן וכאן מותרים. עכשיו ככה, בא רב יעקב, ואומר לרבי ירמיה, שלא משנה אם אילן של הקדש, או לא משנה אם אילן של אשרה, אז הפוכים תמיד יהיו מותרים. למה? מכיוון שהם לא צריכים את האילן, כי הם יכולים לפרוח וללכת לכל מקום שהם ירצו. אבל ביצים כאן וכאן אסורים. למה? מכיוון שהם זקוקים לאילן, והם נחשבים כמו חלק מהאילן. אומרת הגמרא, אמר רבשי, אם הפוכים צריכים לאילן, כי ביצים תמו. אם ההפוכים הם זקוקים לאימם, דהיינו שהם לא יכולים לאהוב בצד, בצד עצמם, אז הם כ, כבצים דמו, ולכן אסור, לי, אסור לקחת אותם לא באילן של הקדש ולא באילן של, של, של אשרה. אומרת המשנה, הגזברים שלקחו עצים מועלים בעצים, ואין מועלים לא בשיפוי ולא בנביאה. הגזברים לקחו כסף של הקדש. ולקחו עצים מהיער של חולין לצורך קורות, הכוונה להשתמש לצורך קורות. אז עכשיו, הם מועלים בעצים שראויים לקורות, הם מועלים בהם. כי הם בעצם קנו את העצים האלה בשביל הקדש, אז העצים האלה כבר אסורים, זה מעילה. ואין מועלים לא בשיפוי ולא בנביאה. שיפוי זה הכוונה, זה אסורת שה... שמתפזר מהקורה, ונביאה זה העלים, העלים שהם. למה? כי הגזברים רק קנו... והקדישו דבר שצריך לבניין, והשיפוי והנביאה לא כלול במחשבת ההקדש שלהם. אז יוצא לנו מכאן שהגזברים לקחו עצים, אז הם יכולים למול בעצים, אבל לא... למה כי בזה מה שהם התכוונו שהם קנו את זה. מתכוונו, אבל, אבל הם, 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 הם תכננו שאתה מנסר את זה, מה שנופל או העלים שנופלים, אני לא צריך את זה להקדש ולא התכוונתי לקנות את זה בכלל להקדש. אומרת הגמרא, אמר שמואל. אומר שמואל משפט שזה לא נוגע, זאת אומרת, כביכול לא נוגע אלינו. הגמרא מציע דף נוזל אומרת ככה, שמואל אומר, בונים בחול ואחר כך מקדישים. זאת אומרת ככה, כשאתה בונה, תיקח אבנים או של חולין, או שתקנה בהקפה, והאבנים בכל אופן יהיו שייכות לחולין, או תשתמש בכסף של חולין, כמו שרש"י אומר, או, מפרש, או שתקנה בהקפה, ואחרי שאתה כבר בנית, שזה בחולין, תקדיש את זה. מה הייתה עמלה? אומרת, גם המנדא מתנדב מעות, מקדש לו. הוא מתנדב כסף, הוא מקדש את הכסף הוא. עכשיו, ואז ממילא, מכיוון שהוא מקדש את הכסף, אז יהיה לנו כסף של הקדש, איך יחול, איך הכסף הזה, אני יכול לתת את זה לאומנים? אז אנחנו אומרים, דאמר תחול קדושת מעות הבניין. מכיוון שאנחנו בונים בחול, בחולין, אז אתה לוקח כסף של הקדש, אתה אומר, תחול קדושת המעות על הבניין, ויעיב לאומנים בשכרן. מסביר התוספות. כי לא לוקחים כסף של הקדש לתת את זה לאומנים. אבל עכשיו שהוא בונה את זה בחול, הוא מחלל לקדושת קדושת המעות על כל הבניין, ואז אתה לוקח את המעות של... ש... שחיללת אותן ונותן את זה לשכר האומנים. אומרת אני... אומר הגמרא מאיתי ומקשה הגמרא על דברי שמואל. מותר הקטורת, מה היו עושים בו? עכשיו, רש"י ותוספות מחשבנים את כל מה שקורה. אני אסכם את כל הדברים שאומרים רש"י ותוספות ב... כמה משפטים יותר פשוטים. בתור הקטורת מה היו עושים בה? היו מפרישים ממנה שכר האומנים ומחללים אותה לאדמאות האומנים ונותנים אותה לאומנים וחוזרים ונותנים אותה מתרומה חדשה. <עד>, עד כאן. אנחנו יודעים ש-368 אמנים היו מפטמים כל תחילת שנה בשל הקטורת. 368 אמנים היו בה. למה 368? 395 כמינה ומתחמה. ושלושה מיני יתירים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מלוך אופניה ביום הכיפורים, להם למחדשת ביום הכיפורים, נכון? אז עכשיו ככה, שיש לנו 365 מנים, זה כנגד כל ימות השנה, לכאורה זה לא כנגד כל ימות השנה, למה? כי יש לך 11 מנים שזה מיותרים, כי בשנות חמה, בשנות חמה, יש נכון 365 ימים, אבל בשנות הבנה יש 354 ימים, יש לך הפרש, דבר ראשון מ-354 עד 65 יש לך 11 מנים הפרש. בזה, אתה משתמש בזה, כל פעם שיש לך שנה מעוברת, אז אתה מתווסף לך עוד 11 מנים, זאת אומרת שבזה, האחת עשרה מנים האלה מתווספים, מתנקזים לך באותם, בשנה המעוברת, שיש לך פעם בשלוש שנים בעצם, אז באותו חודש זה מעובר, יש לך 30 מנים. אבל יש לנו עוד שלושה מנים שהכהן גדול נותן מהם מלוא חופנה ביום הכיפורים. עכשיו, הכהן הגדול לוקח שלושה מנים, ומתוך זה לוקח שמלוך אופניו. כמה מתוך שלושה מנים יוצא המלוך אופניו, כמה יוצא המלוך אופניו מתוך שלושה מנים? אז תוספות אומר שלא יוצר, מנה, פחות או יותר, חצי מנה זה המקסימום שיוצא. אז יוצא לנו כל שנה, ודאי מיותר, שתיים וחצי מנים, ואז אחד לשישים או לשבעים שנה הייתה באה ששירה עם לחצאים, היו, במקום לפטם 368 מנים, היו מפתמים חצי מזה. למה? כי היה חצי מזה מהכמות שהייתה מצטברת של הקטורת המפוטמת הזאת. זה לשון מפוטם. מפוטם הכוונה מעורבב. מסודר, מכינים את זה, מוכן. תקרא לזה מוכן. בקשה <coughs> הגמרא, עכשיו, מה בעצם היו עושים, עוד רגע שנראה, מה בעצם היו עושים עם הקטורת הזאת? הרי אתה לא יכול, לשנה החדשה, אתה לא יכול לקחת את הקטורת ממאות שנה לשנה. נכון? כי כל שנה ושנה זה קטורת אחרת. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים, דואגים לשלם לאומנים מהקטורת ואחרי שמשלמים לאומנים מהקטורת אנחנו, האומנים, מוכרים את זה להקדש ואת הכסף שהם מקבלים, זאת אומרת, אנחנו מוצאים את זה לחולין, משלמים לאומנים מהקטורת ואחרי... מהקטורת <תובת> ממש? מהקטורת ממש, כן, הקטורת הזאת, הם מוציאים את זה לחולין כי אתה לא יכול להשתמש בזה <תובת> שנה הבאה ואחרי שאתה מוציא, משלם את זה לאומנים, עכשיו האומנים מוכרים את זה להקדש, מקבלים כסף. מהמאות החדשות, כן בדיוק. והקטורת גם נקראת חדשה. בוודאי, היא הקטורת חדשה. זה לא פג תוקף, זה עניין של, אתה צריך להביא מעות של כל שנה בשנה שלו. זה מה שכתוב. אז אומרת הגמרא, מותר הקטורת, מה היו עושים בה? מה תעשה עם מותר הקטורת? היו מפרישים ממנה שכר האומנים. לוקחים את ה... את הקטורת, מפרישים בין עשרה אומנים, מחללים אותה על מעות האומנים. אתה מחלל את זה על מעות שאתה צריך לתת את זה לאומנים. ואז המעות נהיים את הקדושה של הקטורת, ועכשיו הכסף הוא יצא מקדושתו, ואתה נותנים אותו לאומנים. אז סליחה, הכסף קיבל קדושה של הקטורת, והקטורת יצאה מקדושתו, ואתה נותן את הקטורת לאומנים תמורת השכר שלהם. ואז, וחוזרים ונוטלים אותה מתרומה חדשה. ואז אתה הולך ולוקח את הכסף של התרומה החדשה, וכאן אתה משלם על ה... על ה... על ה... איך קוראים לזה? אתה משלם על הקטורת מתרומה חדשה, ואז אתה משתמש בקטורת עוד הפעם. שואלת הגמרא והמה היא, ליך לי הבניין? אמרת הגמרא, הרי למה לא תחלל את זה על הבניין? הרי הבניין של חולין. אז תיקח את הקטורת, את אתה יכול לקחת את הקטורת ולכלל את זה על הבניין. למה אתה צריך לחלל את זה על מעות? תחלל את זה על הבניין, ואז תיתן את זה לאומנים. אמרת הגמרא, זה לא יקא בניין. הכוונה שאין לך בניין במחיר הזה, ואז זה שאלת הספורט, מה, שייך דבר כזה שהבניין לא במחיר הזה, אבל השכר של האומנים של הבניין הוא כאן במחיר הזה? מתעני. הוא אומר, כן, מדובר באמנות ציור של שכר לאומנים יותר ממאות הבניין. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, והיה מאות האומנים קטני? אומרת הגמרא, אה, סליחה, זה לא בניין, סליחה, טעיתי. אומרת הגמרא שאין כאן בניין, שהיה מאות האומנים פשוט פשוטה, משל, נכון, והיה האומנים קטני, הרי מדובר כאלה, האומנים ממש. אמרתי הגמרא, דלק הבניין כשיעור המעות, זה מה שטעיתי, אמרתי את זה בהתחלה, מאשר בסוף, אלא מדובר כאן שאין בניין כמו השיעור של המעות הזאת, ועל זה התוספות אומר, איך יכול להיות דבר כזה שאין מהו, אין בניין כשיעור המעות, הרי אתה צריך לשלם את זה לאומנים, אז הוא אומר, כן, מדובר כאן בציור, מרק שגאל אתה עושה פה. שואלת הגמרא, למה אתה צריך בכלל למצוא את אותו שווי כשאתה פודד את זה? ואמר שמואל, אקדש שווה מנה שחיללו לא על שווה פרוטה מחולל. <laughs> שמואל אומר שהקדש שווה מנ שחיללת את השווה פרוטה, אז זה מחולל, הכל בסדר. אז אם כן, למה אתה צריך למצוא משהו שאותו שווי, שיהיה בניין בשווי הזה? אפילו פרוטה, היה להם בניין בשווי פרוטה. אמרת הגמרא לו, האני מילא דיעבד. לכתחילה, לא. מעניין, כאן הוא אומר דיעבד, אבל בגמרא בבכורות הוא אומר דיעבד בעצם. אז הוא אומר, דווקא כשהוא עשה את זה, אם כבר חילל הקדש ועיני השווה פרוטה, אז זה מחולל, אבל לכתחילה אסור לעשות דבר כזה. אומרת הגמרא, פאפה אמר, היינו טעמה די בונים בחול. אומר פאפה, זה הטעם שבונים בחול, ואת ההמשך של הסוגיה הזאת, צריך לעזור לי, לא הבנתי את הסברה. אומרת הגמרא, כתוב לו, לא ניתן תורה למלכה השרת. מכיוון שבאמת, הפועלים כאן עובדים, אומר דילמה, בא אלה וזה וזגה עליי. ויכול להיות שבאמצע העבודה, אם הוא נשאל על איזה אבן, ואז הוא נהנה בשביל פרוטה, היא בנה בקדושה, איש תחתק המאיל. אם תרצה להגיד לי שהבניין יהיה בניין של הקדש, אז יש כאן מעילה בקוד אומרת הגמרא, ולכן לא אנחנו נושא, בונים את זה בחול, זה כדי שלא, זה לא זה אם עלו תוך גמרא, שאלת הגמרא אומרת הגמרא, תנאי, הנהגי שלקחו מן העצים, את העצים, מועלים בהם, ואין מועלים לא בשופו ולא בנביאה. עכשיו, אנחנו אומרים שהיציר, שהם לקחו את העצים, מועלים בהם, ולא מועלים לא בשופו ולא בנביאה. הגמרא, מועלים בהם, הכי נמי לעבד בחול. אומרת הגמרא, למה שלא יקנו את האבנית? דדילמא אבא אלה מזגע עליהו. נכון, זה דדילמא אבא אלה מזגע עליהו וזגע עליהן. והשתקעת בקודשים. למה לא תגיד לי אותו דבר גם כן, כמו שראינו לגבי בניין? אומרת הגמרא, מרף פופה, היא בעצים דמכאן ואילך אחי נמי. אם אתה לוקח עצים שמכאן ולהבא מובן, אלא קטנן במתניתין... בעצין דיומה. מה הכוונה בעצין דיומה? מסביר על זה... לא, אז מה? ועושים תקנות דברים בזמן האחרון, שאולי יש ככה. מה? אז מה? תיזהר. למה תיזהר? תיזהר, היום אני לא עושה לך תקנות, רגע, מה אתה עושה עכשיו? אתה בונה עכשיו בניין, נכון? לא. מה אתה בונה בעצים האלה? דברים? כן, מה אתה בונה בעצים האלה? אתה בונה חלק מבית המקדש. בסדר, אבל באותו רגע היום אני לוקח והרגע אני כבר שם אותו בקיר, אני לא חושב. נו, ומה זה לעתיד לבוא שמה? אומנים, כמה ימים טובים הם עובדים כאן לאט לאט, הם ישכחו. אה, זאת אומרת, זה תלוי אם זה עבודה של יום אחד או עבודה של כמה ימים. לא ככה הבנתי את זה ברש"י. אומר רש"י, שדעתו לבנותן בו ביום, שלקחו דעשת לקה למכרש דילמאט אל מזגי עליהן, אילו בנו, או בנו לו לאלתר בו ביום בבניין. מילה מילה מה שאני אומר. ואומר התוספות, בזמן מועט יכול אדרן הלך ואת רדת בלי נדר, אדרן הלך ועד חטא, קודשי מזבח מצטרפים זה עם זה למעילה ולחייב עליהם משום פיגון לא טוב וטמא קודשי בדק הבית מצרפים זה עם זה, עם זה. אחד קודשי מזבח ואחד קודשי בדק הבית מצרפים זה עם זה למעילה, נראה את זה בעזרת השם מחר נראה לך עכשיו אוקיי, התואם תבשיל כדי לדעת האם הוא מתובל קרוי מכניסו לפיו ובולעו כתב על שולחן ערוך שאם טעם עד שיעור רביעית, אין לצדבר קודם התאימה, שמעת? קנ"ח, לדעת החזוננית שיעור רביעית הוא 149.3 סמ"ק ולדעת גרח נא שיעור רביעית הוא 86.4 סמ"ק. והיינו כשתואם מרוע אף ששם משקיע עליהם, התואם דבר מאכל לדעת האם הוא טוב. אם תואם עד כזית, אין לו צריך לברך זאת אומרת, הכוונה היא כזאתי. אם זה משקה, אז עד רביעית. אם זה מאכל, זה עד כזית. אומר הרב, גם אם תואם מהמאכל לאחר הבישול, שכבר אינו יכול לתקן את המאכל, ורק רוצה לדעת האם המאכל טוב או לא. מצדדים היה לי הרבה פעמים מגדים שאף זה בכלל טעימה כיוון שאין כוונתו לאכילה זאת אומרת אתה יודע שיש חבר'ה שאוהבים מלוח ויש חבר'ה שאוהבים פחות מלוח אז אתה טוען לפני כן לדעת איזה צלחת לתת לכל אחד. והם בשער הציון שכתב שאם דעתו גם לטעימה וגם ליהנות, יש לה עיין האם צריך לברך או לא. הטעם לכך הוא שמה שנאמר שאסור לאדם ליהנות מעולם הזה בלא בחיינו שכוונתו לאכילה ושתייה אבל כשכוונתו היא לטעימה בעלמא לדעת האם צריך להוסיף מלח או תבל לברך. השולחן העורך הוסיף ויביא דעת יש אומרים, שכשהוא בולע את התבשיל שתואם צריך לברך, ואפילו אם תואם מעט מאוד כמי שבולע את המאכל, יש לו בזה הנעת מעיים וחייב לברך, כך מביא השולחן ערוך, בסימן... איזה סימן זה היה? סימן ראשיון. הרמ"ק כתב שכיוון שיש מחלוקת בעניין ספק מוחות להקל והתואם תבשיל עד שיעור רביעית, לדעת אם צריך תיקון והבדלה, אף על פי שבולע לא יברך. המשנה ברורה הביא את דברי הפוסקים שכתבו בזה שלכתחיל טוב להיזהר שרוצה לטעום לבלוע את התבשיח שטועם התכוון ליהנות מהם בתחילת האכילה ובערך קודם לכן קס"ה. אז הוא אומר שהמגן אברהם חילק על פסק השולחן העור והרמה בזה וסובר שבולע את המאכל שטועם לכל הדעות חייב לבח אבל כמה אחרונים החליטו כת, כפסק הרמה בזה שספק בכל זאת ולא יברך ולכן כדי לצאת ידי כולם הם מכוון בתאימתו גם לנות מהאכילה ויברך קודם שימטעם ורצוי שי� מצינו בפוסקי בני סברת שכתבו שהתואם את התבשיל ובולעו עד שיעור רביעית, אם הוא קודם גמר הבישול יכוון לשם אכילה ויברך קודם שתאמן זאת אומרת שגם אם זה רביעית קודם גמר הבישול, תברך ותטעם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.